בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 8 למרץ 26, אני עם תת אלוף בדימוס יהודה גולן אשנפלד בביתו שבקריית אונו. יהודה בן ה-95 שנים, כן ירבו, היה במלחמה מח"ט חטיבה 5 גבעתי, שהוצבה לאורך גבול ירדן, ולאחר מכן באזור העיר סואץ בצד המערבי של התעלה. בין תפקידיו הצבאיים היה יהודה מפקד סיירת גולני, מפקד גדוד 13, קצין אג"ם פיקוד דרום, מפקד חטיבת גולני, מפקד בה"ד 3, ראש מטה פיקוד מרכז ומפקד אוגדה 81. יהודה, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. איפה ומתי נולדת, יהודה? בבקשה. נולדתי בבודפשט, הונגריה, ב-1931, לאבא יוסף אשנפלד ולאמא אירן מבית סופר. אני אדבר קודם על משפחה של אבא. סבא טוביה אשנפלד נולד באושוויצים בגליציה בסביבות 1870, כאשר בתקופה הזאת גליציה הייתה חלק מהאימפריה האוסטרו-הונגרית. לפי מיטב ידיעתי, סבא, שפת אמו הייתה גרמנית. אני יודע בוודאות שהוא לא דיבר פולנית. באיזשהו שלב שאנחנו לא יודעים, סבא נשלח מאושוויצים לווינה לבית ספר תיכון. דרך אגב, בית הספר קיים עד היום בווינה. באיזשהו שלב בתור איש צעיר, לא ברור לנו למה ואיך, הוא החליט להגר להונגריה. בהונגריה, בגיל יחסית צעיר, הוא ייסד מפעל תעשייתי קטן לייצור מוצרי צריכה מבקלית. בקלית היה החומר השולט בשוק, כמו שהיום ממלא החומרים הפלסטיים. תוך כדי שהוא התיישב בבודפשט, הוא הכיר בין היתר משפחת מהגרים מפולין בשם טאוכנר. מה שאני יודע על משפחת טאוכנר, שהאבא נפטר בפולין והאמא עם אחד האנשים החליטה להגר להונגריה. רצה הגורל כנראה שסבא טוביה ומשפחת טאוכנר התיישבו באותו בית, ושם הוא הכיר את עמליה טאוכנר שסבתא שלי. התחתנו ומהנישואים האלה נולד אבא שלי יוסף. משפחת אמא. משפחה של אמא, משפחת זופר, המקור שלהם בהונגריה הרבה מאוד דורות, אנחנו לא יודעים כמה, אבל כנראה מאות שנים כבר חיו בהונגריה. המשפחה מעיירה קטנה בשם פקש. פקש נמצאת על שפת הדנובה, בערך 100 קילומטר מדרום לבודפשט. שם הייתה קהילה יהודית, ומבלי לומר יותר מדי, מי שראה את כנר על הגג
המשפחה של אמא זה בול, כאילו אותה רקע, אותו המצב, משפחה דתית, אבל לא אורתודוקסית. בשלב מסוים סבתא אילונה, אמא שלי, התחתנה עם צעיר מבודפשט ועברה לגור בבודפשט, אבל שאר המשפחה כולה נשארה בפאקשקול, חיי בהונגריה. בששת השנים הראשונות של חיי אין לי כמעט זיכרונות. המשפחה הייתה משפחה די מלוכדת, לא רק, בעיקר מהצד של משפחה של סבא, כי הפרנסה והחיים היו קשורים עם המפעל הקטן הזה. מה שאני זוכר בילדות, סבא כבר לא היה פעיל. כשאני נולדתי, הסבא כבר היה מעבר לגיל 60. מהתקופה שאני זוכר את הילדות של גילים 7, 8, 9, סבא כבר לא היה פעיל בחברה. אבא ניהל את הכספים ואת המכירות, ואח אחד אחריו, מוריס, ניהל את הייצור. אנחנו גרנו בסך הכל 100 מטרים ספורים מהמפעל. אבא רצה להיות קרוב. תחילת הזיכרונות שלי בעיקר מתחילות עם כיתה א'. אולי עוד דבר אחד לגבי הרקע של אבא. אבא היה אדם דתי, וזה למרות שהוא גדל במשפחה חילונית לחלוטין. סבא טובי היה חילוני לחלוטין, אבל באיזשהו שלב שאנחנו לא יודעים למה ואיך, אבא חזר לתשובה. הוא לא היה אורתודוקסי, אבל הוא היה אדם מאמין, אדוק. הבית היה בית כשר למהדרין. אבא היה מתגלח רק עם משי, לא עם שיער. כל יום שישי בערב, כל שבת וכל חג, אנחנו בבית הכנסת. בית הכנסת שאבא בחר בו היה בית כנסת בבניין שבו היה בית הספר העממי שלמדתי. אבא התעקש שאנחנו נלמד בבתי ספר יהודיים, כמובן. הבית הספר העממי ברחוב נקרא בית לנגבור. בית הכנסת קיים עד היום, ולהפתעתי כשעשינו לפני כמה שנים טיול שורשים משפחתי, על הספסל שבו אבא ואני היינו יושבים, השלט קיים עד היום עם השם שלנו. אמא הייתה גם כן מאמינה, אבל הרבה פחות דתייה מאבא. תקופת הילדות שלי עבר ללא שום אירועים מיוחדים. הייתי חבר בתנועת הצופים, אהבתי מאוד בסופי שבוע לטייל בהרים של בודה. בשלב מסוים, 3 שנים אחריי, נולדה אחותי מריקה. כשהגעתי לגיל הבית ספר, עברנו לגור
הרבה יותר קרוב למרכז העיר, שנהיה קרוב הליכה גם לבית כנסת וגם לבית ספר היהודים. אנחנו עוד מדברים לפני מלחמת העולם? לפני 39. אנחנו מדברים אחרי מלחמת העולם השנייה. לפני מלחמת העולם השנייה, בהחלט. אחד הדברים שהשפיעו על חיי המשפחה בשלב הזה, הייתה החלטה של סבא בשלב מסוים לא לקבל על עצמו את האזרחות ההונגרית. הוא היה אזרח האימפריה האוסטרו-הונגרית שכבר לא הייתה קיימת אחרי סוף מלחמת העולם הראשונה. האימפריה פורקה. הסיבה שחקרתי אותה ומצאתי שהוא האמין, מאחר והיו לו 3 בנים ומלחמת העולם הראשונה השפיעה עליו לא מעט כנראה, הוא החליט לא לקחת אזרחות הונגרית כך שהבנים לא יצטרכו לשרת בצבא. מה שאני יודע על צעירותו של אבא, שהוא בסוף מלחמת העולם הראשונה בתור אדם צעיר היה חבר במפלגה הקומוניסטית שעשתה מהפכה בהונגריה ב-1918, אבל מאז שאני הכרתי לאבא לא היה שום קשר עם סוציאליזם או כל דבר אחר, זה כנראה הייתה איזה אפיזודה חולפת בחיים שלו. בעצם עם פרוץ מלחמת העולם השנייה החיים שלנו לא השתנו. בהונגריה הייתה אנטישמיות כל הזמן, אבל למדנו לחיות איתה. הייתי אומר שהאנטישמיות לא השפיעה עליי. בבודפשט באותה תקופה חיו בערך 350,000 או 400,000 יהודים מתוך 1,000,000 תושבים. זאת הייתה, כפי שאמרתי, חיו בבודפשט כ-350,000 יהודים מתוך תושבים מתוך 1,000,000. היה ריכוז עצום. זו הייתה קהילה מאוד מאורגנת, עם ועד קהילה שניהל את חיי יהודי הונגריה, בעלת השפעה רצינית מאוד במדינה. היה הכל, היה בית החולים היהודי הגדול, היה בית החולים הכי גדול בבודפשט, גם בית החולים הכי טוב בבודפשט. 10 בתי ספר מכל הסוגים והמינים. בקיצור, קהילה מאורגנת, עיתון שבועי, הכל. אבא היה יהודי גאה, חלק מהקהילה. העיתון היהודי כל שבוע היה מגיע הביתה, פרט לעיתון היומי. אבא היה אדם מאוד מעניין. הייתה לו חוש מוזיקלי בלתי רגיל, הייתה לו שמיעה אבסולוטית. מאז שאני זוכר את עצמי היה לנו פסנתר בבית, היינו הולכים לקולנוע או להצגה והיינו שומעים מנגינה, אבא היה בא הביתה ומנגן את המנגינה. הוא לעולם לא למד מוזיקה, זה הכל היה שמיעה טבעית.
אבא היה בוגר תיכון, אבל היה אדם מאוד נוח. אחד הדברים שאפיינו אותו, הוא תמיד אמר, מי שעובד אין לו זמן לעשות כסף. אני לא זוכר אי פעם שקמתי בבוקר לבית ספר ועד אבא עוד לא היה במיטה. כל יום בשעה 1 בצהריים אבא נכנס הביתה, מפה לבנה בחדר אוכל על השולחן, המשפחה מתיישבת מסביב לאכול צהריים, מנה ראשונה, מרק, מנה עיקרית, משפחה זעיר בורגנית מאוד מאורגנת. הייתה לנו עוזרת בית שגרה בבית מהיום שאני זוכר את עצמי. אותה עוזרת בית עד היום שבו נאלצנו, שגורשנו מהבית. אחרי ארוחת צהריים אבא היה מתיישב בקורסה, מעשן סיגריה, קורא את העיתון היומי, וכעבור שעה, שעה וחצי, הולך לבית הקפה השכונתי, ומשחק קלפים עם החברים שלו. כל יום, בשעה 6 בערב, אבא מגיע הביתה, ארוחת ערב משפחתית, ומאז הרבה מאוד יצאנו לבילויים, בתי קולנוע ותיאטראות. הייתי אומר, לא עבר שבוע שלא היינו או בקולנוע או בתיאטרון, ולפעמים יותר מפעם אחת. בערבים, הרבה פעמים ההורים היו יוצאים בלעדינו, אבל לא היה צריך שום שמרטב, כי הייתה עוזרת בית בבית. האמת שאני אפילו לא זוכר שפרצה מלחמת העולם השנייה ב-1939, פוליטיקה לא היה נושא בבית. האירוע הראשון בעל המשמעות החזקה קרתה ב-1941. היה חוק שכל מי שאין לו אזרחות הונגרית, כל כמה חודשים, לא זוכר כמה חודשים, היה צריך להתייצב במשרד לבקרת זרים. מה שאני מספר עכשיו זה תוצאה של מחקר שעשיתי בעצמי עליו, כי במקור עוד לא הבנתי אז את כל הפרטים האלה. היטלר לחץ על ראש המדינה הורטי שהוא רצה את יהודי הונגריה. הורטי סירב בכל תוקף. הפשרה שהגיעו, שהורטי היה מוכן להסגיר את היהודים שאין להם אזרחות הונגרית. האמת היא שכנראה בשלב הזה הרבה מאוד מיהודי פולניה וצ'כוסלובקיה ברחו להונגריה בגלל התנאים המשופרים שהיו ליהודי הונגריה בשלב הזה. הונגריה הייתה בת ברית של היטלר, בניגוד לצ'כוסלובקיה ופולניה. היה סבא ומשפחה היו צריכים להתייצב במשרד. סבא הלך עם משפחתו, וכשהגיע למשרד מרחק מסוים, הוא אמר להם, אתם תשארו פה מאחור, אני אלך, אני אתייצב.
אם אני יוצא כרגיל הכל בסדר, גם אתם תיכנסו. אם אני לא יוצא, תברחו. הוא לא יצא. מה שאני יודע, שכ-20 וכמה אלף יהודים נאספו באותם הימים על יד המשרד הזה, הם נלקחו לאוקראינה, לעיר שנקרא פדנסקי פודולסק, שם הוכנסו לגטו, ואני יודע בוודאות שכעבור כמה חודשים סבא נרצח ביער יחד עם כל יהודי פדנסקי פודולסק. אנחנו ירדנו למחתרת. זאת אומרת, התחבאנו. אני לא יודע עד היום איפה אבא ואמא התחבאו. אותי החביאו אצל איזו משפחה נוצרית באיזה כפר. לא זוכר, לא יודע את הפרטים. אני הייתי שם המשפחה הנוצרית הזאת במשך כמה שבועות או חודשים, תקופה קצרה, ואחרי זה נרגעו הרוחות וחזרנו הביתה. אפיזודה נוספת, ב-41, עם הפלישה של היטלר לברית המועצות, צבא הונגריה יצא למלחמה עם היטלר. נוצר מצב שכל הגברים ההונגרים מגיל 18 עד גיל 40 וכמה נלחמים בחזית. את היהודים לא גייסו לצבא, כי היהודים הם אלמנט שאי אפשר לסמוך עליו, אני לא יודע מה השיקולים. היהודים נשארים בבית ועושים כסף. זה יצר מצב בלתי אפשרי במדינה. ואז ממשלת הונגריה החליטה שאומנם את הגברים היהודים לא מגייסים לצבא, אבל מגייסים אותם לפלוגות העבודה. קראו לזה בהונגרית מונקסולגאלת. היו מסגרות של בערך 200 איש בכל מסגרת כזאת, שהיה תחת פיקודו של איזה קצין בדימוס ואיזה כמה סמלים. היחידות האלה הוצבו בבתי החרושת במקום הפועלים ההונגרים שהתגייסו לצבא, וחלק מהפלוגות האלה נלקחו לחזית הרוסית והיו כוח עזר ליחידות ההנדסה ההונגריות. שני אחים של אבא, שלושת אבא ושני אחים הלכו לפלוגות העבודה. 1941. האח הכי צעיר של אבא עוד היה צעיר מדי, הוא לא היה. הגורל, אבא אחרי תקופה מסוימת, אני לא יודע איך, חזר הביתה. אני חושב אחרי שנה או משהו כזה. האח אחד אחריו בוודאות נהרג בחזית הרוסית. האח השני אחריו, קורצ'י, ברק בחזית לצד הרוסי. לא עזר לו כלום שהוא יהודי, הוא הלך למחנה שבויים וישב במחנה שבויים עד שנתיים אחרי המלחמה. אבא חזר הביתה
בשלבים האלה כל פעם היו איזה חקיקות אנטי יהודיות. בין היתר, נדמה לי בסוף 41 יצא חוק שליהודי אסור להיות בעל חברה. אבא מצא לזה פתרון. היה לנו במפעל מנהל ייצור גרמני שקראו לו מייסנר. היו לא מעט מהגרים הונגרים שחיו בהונגריה. אבא עשה עם מייסנר הסכם, לפיו הוא רשם את החברה על השם של מייסנר, עם הסכם שאחרי המלחמה מייסנר יישאר שותף. אני לא בקיא בפירוט ההסדר. דבר אחד אני יודע, המייסנר הזה התנהג למופת. הוא ניהל את המפעל, אבא כמובן, מאחורי הקלעים, פקח על עניינים. קיבלנו כספים ממש כמעט עד היום שהרוסים נכנסו. המייסנר הזה ניהל את המפעל עד כמעט הדקות האחרונות והתנהג למופת. לנו לא היו בעיות כספים. כמובן, כשאני אומר אנחנו, זה כל המשפחה. זה כולל, היה צריך לתמוך בסבתא אילונה, היה צריך לתמוך בסבתא ידקה, הכל מבחינה כלכלית לא הייתה לנו בעיה. ב-1944 את הפלוגת העבודה של אבא לקחו לגרמניה, למחנה נויינגאמר, ושם הוא גמר את חייו באפריל 1945, כמה ימים לפני שהבריטים הגיעו למחנה הזה. אמא, אני ואחותי שרדנו את המלחמה. אחרי הכיבוש הרוסי, אנחנו עברנו לגור בעיר במזרח הונגריה, בשם אגר. אמא הכניסה אותי שם לבית ספר תיכון. אחותי ואני היינו הילדים היחידים בעיר הזאת. סבלתי מאנטישמיות בצורה קשה, הרבה יותר מאשר אי פעם לפני המלחמה. בקיץ 45 שני יהודים ישראלים מקיבוץ כפר החורש הקימו קייטנה לילדים יתומים. אני שמעתי על הקייטנה הזאת ושכנעתי את אמא שאני רוצה להצטרף לזה. פה שמעתי פעם ראשונה בחיים שלי על ציונות. כמה שזה נשמע מוזר. נדלקתי. הייתי בן 14. נגמרה הקייטנה, התברר לי שהחבר'ה האלה מקימים בית יתומים בבודפשט. להכין את הילדים לעלייה לארץ. באתי לאמא שלי, אמרתי, אני רוצה לנסוע לארץ ישראל. זהו. עשיתי. עמדתי על שלי. כל משפחתי התנגדו בתוקף. התעלמתי.
1946 צריך לחצות את מסך הברזל באמצעות ארגון הבריחה יחד עם עוד 16 ילדים וילדות בגיל 14-15. הגענו למחנה ביוגוסלביה, משם על אונייה הגנה, וכעבור 5 ימים בנמל חיפה. אחרי יומיים בית הסוהר בעתלית. לי לא היה בארץ נפש חיה. לא היה ברור לי בדיוק מה אני הולך לעשות. אבל לא הייתי יחידי. כעבור בספטמבר 1946, יחד עם עוד קבוצה גדולה של ילדים, הגעתי לכפר הנוער בן שמן. רק בקיצור נמרץ, בן שמן שינתה את חיי. מילד גלותי נהייתי ישראלי. 29 בנובמבר 1947, החלטת החלוקה ופרוץ המהומות. אני בן 16.5. הבריטים פורצות המהומות. הבריטים מפנים את הילדים של בן שמן לכפר ויתקין, והמחזור הבוגר מתארגן בצורה של פלוגה להישאר להגן על הכפר. ואני מחליט שאני חלק מזה. עובר אימון צבאי ראשוני, ואני חייל לכל דבר, החל מערך דצמבר 1947. הייתי חבר הכשרה. ההכשרה היה חלק מארגון הפלמ"ח. פורצת מלחמת הקוממיות. מבצע דני. מול בן שמן, על גבעה רמה, כפר ערבי של חדיתה, כפר נבזי שאין כמוהו, שאיתו היו לנו תקריות אש כל התקופה הזאת מנובמבר ועד מבצע דני. במסגרת מבצע דני נכבש אזור לוד על ידי חטיבת יפתח של הפלמ"ח, והפלוגה שלי מחניכי בן שמן כובשים את חדיתה. זה הקרב הראשון בחיי. בהתקפת נגד של הלגיון אני נפצע פעם ראשונה. לא משהו מיוחד, פציעה יחסית קלה. הפוגה הראשונה או שנייה, אני כבר לא זוכר. אנחנו מצטרפים לחטיבת יפתח להכשרה שלנו. ממיינים אותנו, ואותי שולחים לקורס סיירים. עובר קורס סיירים, חוזר להיות
חבר בכיתת הסיירים של מפקדת החטיבה, תחת פיקודו של הקמן החטיבתי, הוא רחבעם זאבי. שארית המלחמה, אני עובד, אין לי יותר ניסיון קרבי, אני רק סייר, אבל באותם הימים, כשצריך לצאת למבצע, מי שמוביל בלילה לקראת ההתקפה, זה תפקיד של הסייר, לא של המפקד, זה היה אז מנהג. אז הובלתי לכמה פעמים. התמחיתי בניווט, הייתי די טוב בנושא הניווט. המלחמה נגמרה 1949, אני סמל סיירים. יום אחד אני מוצא את עצמי משתחרר מהצבא. מה עושים? אני ב-18 גמרתי צבא. בא לתל אביב. איפה אני שם? מה אני אוכל? אין לי מקצוע. ישנתי על הספסלים האחוריים בתחנת אגד. שבועות, חודשים. הייתי אוכל לי חצי כיכר לחם וחצי חבילת חלבה, ואוכל בגן מאיר. יום אחד אני פוגש בן אדם, היה מפקד שלי ביפתח, אמר לי, יש רפתות בשכונת התקווה, אתה רפתן היית בן שמן. הלכתי לעבוד בתור רפתן. פגשתי עוד חבר פעם, אמר לי, מה, אתה משוגע? אתה רפתן, אתה מסוגל הרבה יותר מזה. מחפשים מועמדים לקורס טיס. מפקדת חיל אוויר ביפו, סע לשם, יעשו לך מבחן, אולי תעבור. עשיתי, עברתי. מוצא את עצמי בתל נוף. ואז מתברר, חתמתי קבע. ואז מתברר שצריך אנגלית, כי המדריכים עוד אנגלים, מחזור א', קורס טיס. אני לא יודע אף מילה אנגלית. אני דיברתי גרמנית, לא רע, אבל בהונגרית ועברית, אבל לא אנגלית. חתמתי קבע, אמרו לי, תהיה פה פקיד, תלמד אנגלית, תכנס לקורס הבא. אמרתי, אני פקיד, זה לא בשבילי. שלחו אותי ליחידה קרבית. הגעתי לגולני. אני סמל סיירים בגדוד 21. צה"ל של אז, מוטב לא לדבר עליו. זה לא הצה"ל של 10 שנים אחר כך, בטח לא של היום. היה לי קשה מאוד, ועם סכסוכים. עם המפקדים שלי. עד כדי כך שיום בהיר אחד הרסת פקלח, הלכתי לקיבוץ איילת השחר, הייתי עריק מהצבא, איש קבע, סמל, עריק. באו לי החברים, אמרו לי, אל תהיה מטומטם, אתה תגמור בבית סוהר, אתה עושה שטויות, תחזור לצבא. באתי למפקדת חטיבת גולני,
לקצין המודיעין, סיפרתי לו את הבעיה שלי, ישב על ידו סרן שיינרמן, לרבות אריק שרון, מפקד סיירת. אמר לי, תעלה על הג'יפ, תבוא איתי. הגעתי לסיירת גולני, קיבלתי דרגת רב סמל, ואריק עשה אותי מ"מ. אמרתי, רגע, אם כבר עשו קורס קצינים, לא בזימון, הסתבר שאותו מג"ד שאיתו היו לי ימים קשים, כתב עליי חוות דעת שבחיים לא היו מזמינים אותי לקורס קצינים. יום בהיר אחד, לא יודע מי בחטיבה, החליטו לעשות אותי קצין מודיעין גדודי בגולני. גדוד 21, אני רב סמל, קצין מודיעין גדודי. פרצו קרבות מוטילה. אני לא אכנס לפרטי הפרטים מה שהיה שם, לא רלוונטי. בשלב מסוים הוחלט שפלוגה מגדוד 21 צריכה בלילה ללכת ולהסתער ולכבוש את מוצב הדמות. מפקד הפלוגה היה זאב פלסנר, לרבות זאב סלי, עולה חדש, סגן, בקושי מדבר עברית. ביקש ממני, תשמע, הוא אמר לי, אני לא בטוח איך אני אמצא את הגבעה הקטנה הזאת בלילה. אמרתי לו, זאב, אין שום בעיות, אני איתך. יצאנו מכביש טבריה ראש פינה בלילה, הבאתי את הפלוגה בדיוק של המטר מול מוצב הדמות, הסתערנו. היה לי ויכוח כנראה עם איזה חייל סורי, זרק עליי רימון, נפצעתי בראש. מצאתי את עצמי בבית חולים בחיפה. עברתי ניתוח, הוציאו את הרסיס, הבראתי יחסית מהר, תוך תקופה קצרה, קורס קצינים בבה"ד 1. ואז היה לי קשר עם אמא, אחותי. מסתבר שבינתיים אמא התחתנה ונולדה לי עוד אחות. אני מקבל מכתב מאמא שהיא החליטה לעלות לארץ. קיבלתי אותם על יד האונייה, הם הגיעו לשער העלייה למעברה, החלטתי שזה לא בדיוק בשבילם. שכרתי, הייתי בקבע, במחנה פילון בראש פינה. ירדתי למושבה, שכרתי שם איזה בית ריק שהיה במושבה. שכרתי משאית, לקחתי את אמא עם בעלה והבת הקטנה, החדשה, והם התיישבו בראש פינה. אולי בשני מילים רק, בשלב מסוים אחותי רצתה לשלוח, אמא שלי ניסתה לשלוח את אחותי אחריי לארץ. אחותי הגיעה למחנה הכורים בגרמניה, באמצעות הבריחה, הכירה איזה בחור לא יהודי, במקום להגיע לארץ, התחתנה איתו ונסעה איתו לאוסטרליה.
בראש פינה הכרתי את השכנה שלי, מרים קוזווינר, ותוך תקופה קצרה התחתנו, נולדו שני ילדים, נירה ויוסי. אני כבר קצין מבצעים של הגדוד, נשלח להדריך בבה"ד 1. אחרי שנתיים הדרכה בבה"ד 1, אני חוזר לגולני להיות מפקד סיירת גולני. יהודה, ספר לי קצת על בה"ד 1 לפני שאתה ממשיך במסלול שלך, סיירת גולני ובהמשך. איפה היה אז בה"ד 1 ומה היה בה"ד 1 באותה תקופה? בה"ד 1 בשלב הזה היה עדיין בפרדס חנה, מחנה 80. אני מדריך כיתתי, קצין דרגת סגן. נראיתי כמו ילד. החלטתי שאני צריך להיראות קצת יותר מבוגר. גידלתי שפם והתחלתי לעשן פייפ. השפם נשאר עד היום, הפייפ נשאר עד גיל 65. אלה פה גם שנים של פעולות התגמול של אריק עם 101 ואחר כך עם גדוד 890. היו פה ושם קשר ביני ובין אריק. אני ביום אחד נותן הרצאה על הערכת מצב למחלקה, ומפקד הבסיס ישראל טל נכנס, יושב אצלי בהרצאה. אחרי ההרצאה הוא קורא לי למשרד שלו, אמר לי, תקשיב, אתה עכשיו כותב את החוברת של בה"ד 1, איך צריך ללמד הערכת מצב. אמרתי, אני העברית שלי זה לא בדיוק שגיאות כתיב, אז נתנו לי מישהו שמתקן את השגיאות כתיב שלי. כתבתי, עשיתי את העבודה. אחרי זמן טלי קורא לי, אמר לי, אומנם מפקד מדריך מחלקתי זה אקס-מ"פ, ואתה רק סגן צעיר, אבל אתה בקורס הבא מפקד מחלקה. סידר לי דרגת סרן, לא יודע איך הוא עושה את זה, בלי הזמן המינימלי. בסך הכל נהניתי, באתי לבה"ד 1 באי רצון. בסך הכל מאוד נהניתי. בשלב מסוים, טליק שלח אותי, קיבלנו שטח אש חדש במשאבי שדה, אמר, נתן לי קומנדקר עם עוד 2 קצינים, אתה מכין את כל סט התרגילים החדש של בה"ד 1 במשאבי שדה. נוצר ביני ובין ישראל טל יחסים מאוד קרובים. עברו 2 בבה"ד 1, בינתיים בה"ד 1 עבר למחנה סירקין, ומרים ואני גרנו על יד בה"ד 1, על יד בפרדס חנה, על יד מחנה 80, היה צריפים של הצבא, שם גרנו.
ברגע שעברנו לסירקין קיבלתי שיכון במעוז אביב, שיכון צבאי. סיים תפקיד של בה"ד 1, אני מגיע לחטיבת גולני להיות מפקד סיירת. יום אחד קורא לי המח"ט, חיים אבינועם, אומר לי, תשמע, כל פעולות התגמול עושים הצנחנים עם אריק. לנו לא נותנים לבצע שום דבר. אני רוצה לדעת מה הצנחנים, מה הסוד שלהם. סידרתי אפשרות שאתה תצטרף לפעולת תגמול של הצנחנים. אריק הסכים לקבל אותך. שמתי חגור ונשק, התייצבתי אצל אריק, פעולת תגמול בחוסן, 2 מ"פים, 1 רפול, 1 מוטגור. אני מצטרף לפלוגה של רפול, משתתף בפעולה, מסתער עם הפלוגה, כובשים. ברדנו וחבלן, קצין החבלה, היה חניך שלי בבה"ד 1, מפוצץ את המשטרה. אני חוזר בחזרה לחטיבה, למחרת קורא לי המח"ט, שאל אותי, נו, אמרתי לו, המפקד, אין שום הוקוס פוקוס. יש דבר אחד, שאומרים מסתער, מסתערים. נקודה. צריך לדעת מה שהם אנחנו עושים, גם הם עושים. מה זה עזר? זה לא עזר כלום. 1956, מבצע סיני. תפקיד של חטיבת גולני, כיבוש פתחת רפיח, על מנת לפתוח את הדרך לחטיבת שריון בפיקודו של בר לב, להתקדם בציר הצפוני לכיוון קנטרה, אל הריש קנטרה. צומת רפיח, רצועת עזה, צומת רפיח הוא מערך גדודי מבוצר היטב. שדה מוקשים רחב, ברוחב של כ-200 מטר, במרחק של כ10 קילומטר מהמתחם, וגם מוצבים שומרים על המוקשים. אז זה מוקשים. אני, המח"ט מעביר אותי תחת פיקודו של מג"ד 51 מאיר כפעיל. אולי כמה מילים על המח"ט בנימין ג'יבלי. בנימין ג'יבלי היה ראש אמ"ן. העסק הביש. הוא עף מהתפקיד של ראש אמ"ן. מה העורך שהוא מקבל? להיות מח"ט גולני. הוא מבחינה מקצועית הבין מה זה להיות מח"ט כמו שאני מבין להיות רקדן בלט. לא היה לו מושג שחור. אבל הוא היה אדם מאוד אינטליגנטי ואדם נבון. אני יכול להגיד רק דברים טובים עליו. הוא ניהל את החטיבה, הוא לא פיקד עליה. הוא שמח על המג"דים שלו, והוא השיג תוצאות. אני עובר תחת פיקוד מאיר כפעיל גדוד 51, תפקיד של הגדוד זה לעבור דרך שדה המוקשים, לכבוש את המוצב ששומר על השדה, משם להתקדם 10 קילומטר לצומת רפיח ולכבוש את המתחם המבוצר של רפיח.
יחידת הנדסה, 2 לילות לפני ההתקפה, מוטל עליה לפרוץ פרצה שדה המוקשים עבור גדוד 51. אני מחליט, מאחר ואני מוביל את הגדוד לפי התוכנית של מאירקה, אני צריך לראות איפה המוקשים ואיפה השדה ומה קורה. כל השתלות האלה אני נמצא עם יחידת ההנדסה ליד שדה המוקשים ורואה את מה קורה. הכל מתנהל לפי כל התרגולות בלי שום בעיות. מגיע ליל המבצע, אני בראש הסיירת, אנחנו רכובים על 8 ג'יפים ו4 קומנדקרים, מובילים את גדוד 51, שפלוגה אחת שלו על זחלמים והשאר על משאיות. זה מה שהיה אז פעם. אני מוביל, הג'יפ הראשון יושב, עובר בשדה המוקשים בפרצה, מגיע לצד השני, אני רואה שלא באים אחריי. פתאום אני שומע פיצוץ. מוריד את הכוח, תופס, מתחילה הפגזה. אני אישית חוזר חזרה לשדה המוקשים, לראות מה קורה. מסתבר שהזחלם הראשון שעשה אחריי, עלה על מוקש. הזחלם השני שבא אחריו, ניסה לעקוף אותו בטיפשותו, אבל גם הוא על מוקש. שניהם נדלקו. המוצבים המצרים הפעילו את הארטילריה ויורדת הארטילריה, מכה ארטילרית. אני בחזרה בשדה המוקשים, מתייעצים עם מאירקה, מאירקה מדווח למח"ט, הוא מקבל בבנימין פקודה להוריד את הכוח ללכת ברגל. השעה כבר 3-4, ברור לעבור 10 קילומטר ברגל תחת אש מצרית בשביל לתקוף יעד מבוצר. תענוג קטן מאוד, בוא נגיד, בהמתה. מה עושה מאירקה? סוגר את המחשב. לוקחים את כיתת ההנדסה, מחלקת ההנדסה, לא יודע מה היה, של הגדוד עם תקרים, מצליחים לפתוח פרצה בשדה המוקשים, בסדר. הגדוד ממשיך בתנועה. אנחנו מגיעים לצומת, כובשים את המוצב הראשון, מגיעים למתחם, תוכנית ההתקפה, לא ניכנס לפירוט, אני עם הסיירת מסתערים דרך הכביש, דרך כביש הכניסה, על אחד המוצבים שמוטל עלינו, בלי התנגדות כמעט. המצרים התחבאו בתוך הבונקרים שלהם. לא היו לי נפגעים. נגמרה ההתקפה, מגיע חטיבת השריון של בר לב, עוברים דרכנו, אנחנו מקבלים פקודה להתקדם לכיוון אל עריש, בעקבות בר לב ולכבוש את אל עריש. החטיבה קיבלה. אנחנו נוסעים על הכביש לכיוון אל עריש, ופתאום אני מקבל פקודה חדשה. כוח מצרי גדול נסוג לאורך שפת הים. תחתוך עם הסיירת לים, תעצור את הגדוד הזה, את הכוח הזה. לא אמרו לי בדיוק מה לעשות. אני מגיע לחוף הים, שם את הרכבים במדרון אחורי, מורידים את המקלעים, שוכבים על הדיונה האחרונה
לפני החוף ממש, פתאום רואים מרחוק שחור, הולכים מאות יחפים, רובם בלי נשק. אספסוף. היה לי כמה חבר'ה דוברי ערבית, ירדנו למטה על החוף, אספנו אותם, פירקנו מהם את הנשק שהיה, ואנחנו מתחילים להוביל אותם לכביש של הריס, דיווחתי לחטיבה, אמרו לי, תביא אותם לכביש, יבוא משטרה צבאית לקחת. פתאום מישהו עולה לי על הרשת, ראש מטה פיקוד דרום, אומר לי, אסנפלד, מה אתה עושה? תפתח באש ותחסל את כולם. נותן הפקודה, אלוף משנה רחבעם זאבי, ראש מטה פיקוד מרכז. סגרתי את המכשיר, הבאתי את השבויים שלי לכביש, מסרתי אותם למשטרה הצבאית. למחרת אני בחנה אל-עריש, מגיע רחבעם זאבי, אומר לי, יהודה אסנפלד, אתה תעמוד למשפט צבאי על אי סירוב פקודה. אמרתי לו, נראה, מי יעמוד למשפט צבאי? לא שמעתי יותר ממנו, אף מילה. גמרתי להיות מפקד סיירת גולני, התעוררה שאלה מה אני עושה אבא, אמרתי למח"ט שלי, אני לא הייתי מ"פ רובעית, הייתי מפקד סיירת גולני, אני רוצה לפחות שנה להיות מ"פ פלוגה רובעית. מצאתי את עצמי בגדוד 51, פיקוד של יונה אפרת, מג"ד, שנה מ"פ. אין אירועים מיוחדים. אולי אירוע אחד שעוד היו לו המשכים. אני עם הפלוגה באיזשהו שטח אש בנגב, מתאמנים. יום אחד בא אליי המוסמך הכשרות, הוא אומר לי, המפקד, לחיילים יש מסטינג אחד, ויש כף ומזלג, אבל זה לא בסדר, כי אי אפשר להחזיק ככה, מה חלבי ומה בשרי? אמרתי לו, תשמע, מה אני מסוגל לעשות? שכל חייל ייקח מסטיק צד אחד חלבי, צד אחד בשרי, ואולי המזלג הבשרי והכף הוא החלבי, אין לי פתרון אחר. לא עובר איזה יום-יומיים. 7-8 בבוקר, מגיע דוגית, והאלופי משנה נסעו עם מכוניות אמריקאיות, אז סטודבקרים, למער שלי, אחד עם סגן אלוף ואלוף משנה, הרב גורן. הוא פותח עליי, אתה חוכר ישראל, מה אתה מתערב בענייני כשרות, מה אני פה, מה אני... אמרתי לו המפקד, מה אתה רוצה מחיי? אם יש בעיות כשרות, אתה תפתור אותם. מה אתה רוצה שאני אעשה? אמרתי לו, אני לא אשכח את השיחה הזאת. אמרתי לו, תקשיב,
לא רק זה, אתה פעם ראית מה זה שבת חייל בשדה? עם המטבח השדה שאי אפשר לשמור כשרות. זה דבר, כל יהודי השבת שומר כל השבוע בשביל שארוחות השבת יהיו שיא העונג. לחיילי צה"ל השבת זה הדבר הכי אומלל שיש. אז אולי תעשה משהו. נו. פה התחיל ביני ובין הרב גורן סיפור כמעט בלתי נגמר. גמרתי להיות מפקד פלוגה, קיבלתי תפקיד מפקד בית ספר מקים חטיבתי בג'וארה של 2 פלוגות. תפקיד מעניין, אני סרן. מפקד החטיבה אלעד פלד, לרבות האלוף אלעד פלד. אם יש מישהו שהפך את חטיבת גולני מחוטבי עצים ושואבי מים לחטיבה לוחמת, זה אלעד פלד. אבל היה לזה רקע. אלוף הפיקוד, האלוף זורע, והרמטכ"ל חיים בר-לב תמכו בו תמיכה מלאה. יום אחד סיירת מטכ"ל הייתה צריכה לבצע איזו פעולה מסוימת בעומק לבנון. כל פעולה כזאת מחייב אישור כל הדרגים. אלוף הפיקוד אמר לרמטכ"ל, מסתבר, אני אצלי בפיקוד לא רוצה סיירת מטכ"ל. יש לי את חטיבת גולני, מה שעושה סיירת מטכ"ל יכולה לעשות גם חטיבת גולני. אני מתקן את עצמי, לסקוב היה רמטכ"ל. בקיצור, אני מפקד בית ספר מקים, מטילים עליי לעשות את הפעולה הזאת שהייתה אמורה לעשות סיירת מטכ"ל. בחרתי 5 מהקצינים שלי, היציאה הייתה ממשגב עם, היה צריך להגיע לצורך ביצוע הדבר הזה עד מוצב אנדוריה שהוא על גשר הליטני, חורף, מרחק של בערך 20 קילומטר לכל כיוון, בלבנון גם שלג, משימה, אמנם לילה ארוך. יצאנו משגבה, וכמובן רמטכ"ל ואלוף פיקוד, ביצענו את המשימה כמו שצריך, אנחנו בדרך לחזרה, איזה 5 קילומטר לפני משגב עם, מודה, היינו כדי עייפים. אמרתי, אוקיי, 10 דקות מנוחה. תחת איזה עץ אנחנו מתיישבים, וכולנו נרדמים. אני לא יודע כמה זמן עבר, אולי רבע שעה, אולי 20 דקות. אני מתעורר, מסתכל על השעון, רואה שיש לי אולי 40 דקות עד אור הבוקר, ריצה, לעלות מכיוון לבנון במשגב עם דרך חתיכת טיפוס. אנחנו ממש מגיעים בדקות האחרונות. יש תחקיר.
מדברים על מה שבוצע. אחרי התחקיר קורא לי הצידה אלעד, אומר לי, תשמע, בין הקו דיווח שלך האחרון ובין ההגעה שלך עבר כל כך הרבה זמן, התחלתי לדאוג מה קרה שם. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, אתה יודע מה? המפקד נרדם. אני מודה, עשיתי טעות. הוא הסתכל עליי, היה לו חיוך על הכתב, העיקר שאמרת. אני יודע שגם לסקוב, הרמטכ"ל וגם אלוף פיקוד ידעו. למחרת אני מקבל הודעה שהרמטכ"ל ואלוף פיקוד והמח"ט רוצים לבוא לבית ספר מ"כים לדבר. טוב, מגיעים, מדברים עם אנשים, שואל הרמטכ"ל למה יהודה שופט סרן, מפקד בית ספר מ"כים, איזה תקן? הוא אומר, המח"ט תקן רב סרן, אבל הוא סך הכל רק 2 סרן, הוא 3 שנים, היה חסר לי שנה. הרמטכ"ל מוריד פלאפל אחד מכל צד, הוא עושה אותי רב סרן. הסורים ירו על טרקטוריסט מול תל קציר בשטח המפורז. צה"ל מחליט לעשות פעולת תגמול. הפעולה כיבוש מוצב תאופיק ופיצוצו. על איזה שנה אנחנו מדברים עכשיו? כן. על איזה שנה אנחנו מדברים? בית ספר מ"כים. אני בית ספר מ"כים. אנחנו מדברים על 58, משהו כזה. 8, 58. מה שנקרא פעולת תאופיק. פעולת תאופיק. הרמטכ"ל, בפיקוד מחליטים, גולני תעשה את פעולת תגמול, פעם ראשונה. דבר כזה מחייב אישור שר הביטחון. בן גוריון אומר, צנחנים. אני יודע מהסיפורים של אלעד, שלסקוב התעקש, לא הפעם גולני תבצע. נוהל קרב, הכנת הכוח, בית ספר מ"כים כובשת את מוצב תאופיק, לא כוח בבית ספר מ"כים. מגיע ליל הפעולה, עושים תחנות, הפגזה ארטילרית, מגיעים לכל הגדר, שמים את הבונגלו טורפדו, כרגיל לא מתפוצץ, אני רואה שהעניינים לא זזים, אני רץ קדימה, אחד מהצוות הפורצים נשכב על הגדר, אנחנו בתוך המוצב, כובשים את המוצב, יש 2 כוחות נוספים, אחד בפיקודו של אמיר דרורי, איזה מוצב בצד ימין נוסף, אחד בפיקודו של יוסקה קסטל, מפקד הסיירת אז. הכל מתבצע על הצד טוב ביותר, יש לי הרוג אחד, 2 פצועים, סמח"ט צ'יץ', מגיע עם זחלמים וחבלנים, מפוצצים את המוצב, חוזרים חזרה, חגיגה. גולני
ביצע את פעולת התגמול הראשונה שלה. משם מתחלף מח"ט. לפני זה רק עוד סיפורים על הרב גורן שאני בבית ספר מק"ן. יום בהיר אחד יש ישיבת מפקדים אצל אלעד במחנה בן עמי, ואמור להגיע הרב גורן לדבר איתנו. נכנס הרב גורן לישיבה, רואה אותי יושב, אומר, מה זה? אחד המפקדים גולני, עוכר ישראל זה. אלעד יצא להגנתי. הזה קוראים לו אשנפלד, והוא חלק חשוב ומכובד מהחטיבה הזאת, בבקשה להתייחס אליו בהתאם. אבל זה עוד האפיזודה, עוד יבואו אחרים עם הרב גורן. אלעד גומר את תפקידו, מוטה גור מתפנה להיות פחד גולני. העובדה שמוטה גור, מג"ד 890, גיבור פעולות תגמול הצנחנים ובצדק, הלך להיות לא מח"ט 35, אלא הסכים להיות פחד גולני. זה אומר שגולני מתחילה לעלות על המסלול הנכון. מוטה מעביר אותי להיות סמג"ד 12, אין אירועים. תקופה קצרה אני לא אהבתי להיות סמג"ד, אני לא נולדתי להיות סגן. זה היה הסגן היחידי, תפקיד של סגן יחידי שאי פעם עשיתי. מעבירים אותי לבה"ד 1. מי זה מפקד בה"ד 1? סליחה, מעבירים אותי להיות בבה"ד 3, מדריך בקורס מ"פים. מי מפקד בה"ד 3? אריק שרון. אריק אומר לי, רגע, אתה לא תהיה מדריך בקורס מ"פים, יש לי ענף חי"ר וענף מרכז את התפקידים הכי חשובים פה, אתה מפקד ענף חי"ר. תקופה יפה, נחמדה. מה עוד? שאני עובר לגור בנתניה, מרים מרוצה, אני כל יום בבית. הילדים כבר מתחילים בבית ספר. אחרי תפקיד של שנה, אני יוצא לפום. שנה בפום, גומר בסדר גמור. 1963, אני בן 32, מקבל דרגת סגן אלוף, מתפנה להיות מג"ד 13. אין אירועים מיוחדים. השנתיים שלי כגדוד 13 היו שנתיים שגרתיות מאוד. מאוד נהניתי מהתפקיד, אבל לא היו שום אירועים מיוחדים. בתום השנתיים מעבירים אותי למטכ"ל. לא היה קצין חי"ר ראשי, היה ראש מה"ד חי"ר במטכ"ל, שהוא היה גם קצין חי"ר ראשי וגם ראש מחלקת ההדרכה. יונה אפרת הוא
המפקד, ואני מתמנה להיות ראש ענף טקטי. התפקיד שלי זה לעסוק בטכניקות הקרביות של ברמה טקטית בחיל הרגלים. אחרי תקופה מסוימת עוזר ראש אג"ם, ידידנו רחבעם זאבי, אומרים לי לבוא להתייצב אצלו. אנחנו ידידים ותיקים, מטילים עליי תפקיד להכין תוכנית איך מקימים צבא לסינגפור. נותנים לי חומר לקרוא סינגפור, מסבירים לי, נותנים לי תדריכים, נותנים לי צוות, צבא. במקביל מטילים על אלוף משנה אלעזרי להקים מטה כללי במשרד ביטחון בסינגפור, ואני כפוף לו. עשיתי עבודה, היה מעורב בזה המוסד. היה מקובל אז, ולפי מיטב ידיעתי גם היום, קשרים דיפלומטיים עם מדינה שאין לה קשרים דיפלומטיים, ישראל, זה אחריות המוסד. ראש המוסד היה מאיר עמית. אז עשינו את העבודה, הכנו חומר, כתבנו ספר, קראנו ספר החום, תרגמו אותו לאנגלית. בקיצור, הוחלט, ממשלת סינגפור אישרה תוכנית, צריך לשלוח משלחת צבאית לעשות את העבודה. אמרתי לגנדי, תשמע, עשיתי עבודה, תנו לי לנסוע. קרא לי הרמטכ"ל, יצחק, אתה נוסע לסינגפור לכמה שנים, זה עלול לפגוע בקידום שלך. אמרתי, המפקד, זה מה שאני רוצה עכשיו. אם זה יינתן לי, אני מבקש. מה היו השיקולים שלי? שניים. אחד, היה ברור, לא ידעתי אנגלית בשלב זה. הייתי בטוח שזה חשוב לי ללמוד אנגלית, אבל אנגלית. דבר שני, אני סבלתי מבעיות כספיות קשות מאוד. מרים, זיכרונה לברכה, לא ידע להסתדר עם כסף. לעבוד היא לא עבדה אף פעם. תמיד נשאר לי הרבה חודש בסוף הכסף. בתפקיד כזה בסינגפור משלמים הרבה כסף. הכסף זה היה שיקול חשוב מאוד. לא היה לי בית, קיבלתי שכר דירה, דיירתי בצבא. באתי הביתה, סיפרתי למרים, קיבלתי את הסכמתה. נתנו לי קצין צעיר מדרום אפריקה, במשך, אני חושב, חודש. למדתי אנגלית מ-6 בבוקר עד 12 בלילה. נסענו לסינגפור. היו לי 2.5 נפלאים. תן לי רק, באיזה שנה זה היה? תעמיד אותי על ציר הזמן. מתי נסעתם לסינגפור? סליחה? באיזה שנה נסעתם לסינגפור?
24 בדצמבר 1965. בדיוק היום אני אומר. טסנו לסינגפור, משלחת, ינקלה, אני בצוות. רק כמה מילים. בשבילי נפתח עולם. קודם כל למדתי אנגלית. אני היום מדבר אנגלית, קורא, כותב יותר טוב מעברית. העבודה, 75% מתושבי סינגפור סינים, עוד 25% הימלאים והודים. הסינים זה עם כל כך דומה לנו היהודים, זה לא יאומן. כל כך הרבה בחינות, אינטליגנטים, שאפתנים, אמביציוזים. אני יכול רק להגיד דברים טובים עליהם. היה תענוג לעבוד איתם. תענוג לעבוד איתם. ראש הממשלה לי כואן יו, זיכרונו לברכה, אדם היה תענוג גדול. שר הגנה דוקטור גו קנג סמי. אני אולי אדבר על כמה אפיזודות. היה צריך להחליט איזה נשק יהיה לצבא סינגפור. בארץ לפני שיצאנו טרטרו לנו את השכל בתעשיית הביטחוניות, להכין אותנו, רק תמליצו שיקנו זה ויקנו זה ויקנו זה. לתדריך קרא לנו הרמטכ"ל יצחק לינקלה ולי ואמר ככה: אתם לא סוחרי נשק, אל תשמעו מה שאומרים לכם. אתם תמליצו לסינגפורים בכל דבר לפי מיטב שיפוט שלכם מה מתאים לסינגפור. אז כבר היה הגליל, התחילו לייצר את הגליל, תמליצו גליל. אז אנחנו לא המלצנו גליל, המלצנו M16. המלצנו M16, צה"ל עד היום, הנינה שלי משרתת היום בצבא עם M16. זה נשק שהמציאו בתחילת שנות ה-60. כשהחלטנו על M16, לי כואן יו רצה להיות שותף בכל החלטה, אמר, לפני שאני רוצה שתלמדו אותי M16. העברתי שיעורים ללי כואן יו לראש הממשלה ב-M16. הוא הסכים שזה רובה טוב. היה צריך להתחיל לעשות גיוס. יש ישיבה אצל ראש הממשלה, שר הביטחון, לי כואן יו רוצה לתת לנו תדריך. טוב. אומר לנו, תקשיבו, אני ראיתי במלחמת עולם פה את הבריטים ואת היפנים. הבריטים אינטליגנטים, מושכילים, וזה, חיילים, מוטב לא לדבר עליהם. היפנים, החייל היפני, בור, פשוט, אבל חייל מעולה. אני רוצה שאנחנו נגייס לצבא את האנשים. אמרתי לעצמי, איך אני מוציא לו מהפשטות הזאת, לגייס לצבא רק את האנשים הכי פשוטים.
ולא חסרים גם הישגים. ביקשתי רשות הדיבור, אמרתי לו, הרמטכ"ל, אמרתי, ראש הממשלה, תראה, התכונה החשובה ביותר לחייל טוב זה מוטיבציה. אם לחייל יש מוטיבציה, אפשר ללמד אותו ויעשה. החיילים הכי טובים שלנו ב10 השנים הראשונות הם בני הקיבוצים. אתה יודע למה? כי הם מגיעים לצבא עם המוטיבציה הכי טובה, הכי רצינית. כי חבר קיבוץ, אם הוא לא ישרת ביחידה קרבית, ואם הוא לא יצטייד ביחידה קרבית, מוטב שלא יחזור לקיבוץ. כי יש לחץ חברתי. איך הליקווניו הזה הבין את מה אני אומר? הוא החליט שלפני שמתחילים את הגיוס, עושים בכל מארגנים בכפרים ובשכונות ועדות חברתיות, ומתחילים בהסברה חשיבות הצבא וחשיבות לחיילים. בקיצור, להביא אנשים עם מוטיבציה חברתית לצבא. יהודה, השנה 68 אתה חוזר מסינגפור, זאת אומרת שב-67 מלחמת ששת הימים בעצם היית בסינגפור. בדיוק. הייתה לך איזו הרגשה של פספוס? ספר לי קצת, בטח זו החמצה גדולה. 1967 פורצת המלחמה ואני בסינגפור. אני מחליט, אני חוזר לארץ. אני מקבל פקודה, זוכר ראש אכ"א, שלא יעלה על דעתך ושלא תעיז ולא שזה, בשום פנים ואופן. אכלתי את עצמי. זה אחד מההחמצות הגדולות של חיי. ב-1968 אנחנו חוזרים לארץ, אני מתמנה להיות קצין אג"ם פיקוד דרום, אלוף פיקוד שייקה גביש. אנחנו יושבים בסיני על גדות תעלת סואץ. תכף בימים הראשונים אני מארגן, אני יוצא לתעלה לסיור להכיר את הגזרה. אנחנו כבר בתחילת מלחמת ההתשה? בדיוק. תכף תשמע איך התחילה מלחמת ההתשה. אני מגיע בטיסה לרפידים, הליקופטר למוצב המזח, מח"ט הגזרה, מחכה לי עם צ'יפ. אנחנו מתחילים לנסוע לאורך הסללה לבקר את המוצבים. המג"ד מקבל דיווח שסיור הבוקר, שהדרך של אורך הסוללה פותח כל בוקר את הדרך, מצא המוקש שהמצרים שמו. פירקו את המוקש, המג"ד מדווח. בשלב הזה את כל סיני פיקד עליו מח"ט שישב ברפידים, והיו לו 3 גדודים, גזרה דרומית, מרכזית, צפונית, כל אחד גדוד. בניגוד למה שהיה אחר כך, אוגדה ברפידים וחטיבה בכל גזרה. מג"ד עמוס כץ, לרבות
כמה ציונים לשבח, אחד הלוחמים הכי גדולים של השריון. עמוס ואני נוסעים בג'יפ, מקבל פקודה מהמח"ט, לקחת כמה טנקים, לעלות לסוללה ולהרוג כמה מצרים. אני אומר למג"ד, רגע, איך זה? להכניס לכוננות, תא בגזרה, עניין, הכנות, זה רק ככה. עמוס אומר לי, קיבלתי פקודה, אני מבצע פקודה. אני החלטתי, אני עם הג'יפ פה, לא רוצה לראות מה יקרה. הטנקים עולים, פותחים באש. כעבור כמה דקות חותכים, מכת אש חזקה. כעבור שעה מתחילה הפגזה לכל רוחב התעלה. מהמזח עד פורט סעיד. יש לנו 16 או 18 הרוגים. ,16, 18 הרוגים. אני על שפת התעלה כל הזמן. התקרית נגמרה לפנות ערב. אני חזרה בדרכי לרפידים. כבר לילה. אני הולך לישון. מחרת מגיע אלוף פיקוד, שייקה. אומר לי, יהודה, מה שהמצרים עשו לנו. הם פתחו עלינו באש. אמרתי לו, המפקד, לא המצרים פתחו באש. זה אנחנו פתחנו באש. אנחנו יזמנו את התקרית. הוא מסתכל עליי. זה לא הדיווח שאני קיבלתי. את לא יודע איזה דיווח שאתה קיבלת, אבל זה. הוא נכנס למח"ט, לא נתן לי להיכנס איתו. אותו יום הדיחו את המח"ט. לא חשוב. המח"ט מסתבר, היה איזה מנהלה לו. היו קשרים עם משה דיין, הוא החזיר אותו לצבא אחרי כמה שבועות. זה היה דיין. כך פרצה מלחמת התשה. בסופו של דבר, המצרים ראו שתקרית כזאת, מה הוא עושה לנו? הגיעו למסקנה, זה רעיון טוב להמשיך בדבר הזה. אנחנו לא היינו מוכנים. המוצבים שלנו לאורך התעלה זה הייתה בדיחה. אנחנו אף פעם לא הצטיינו בהגנה. שייקה גביש עם הרמטכ"ל בר לב הגיעו למסקנה שצריך להקים קו הגנה. כך נולד הרעיון של קו בר לב. הוקמה ועדה בראשותו של ברן, מפקד השריון בכלל. אבל איש מרכזי בהקנת קו בר לב היה הנדסה הראשי, לסקוב ההנדסה, איש נפלא. נשאר בצבא עד גיל שנות ה-70 שלו. שייקה התחלף הרמטכ"ל, בר לב הלך. שייקה גביש התברר לו שהוא לא רמטכ"ל, הוא התפטר. מי שמתמנה להיות אלוף פיקוד? אריק שרון.
טוב, אריק ואני, הידידים היו ותיקים הרבה שנים ביחד. הייתה לנו עבודה משותפת יוצאת מן הכלל. יוצאת מן הכלל. היה איזה פשיטה מצרית על מעוז, ניסו לכבוש אותו. לא הצליחו. הייתה פשיטה, הם צלחו את התעלה. שר הביטחון משה דיין מחליט באמצע הלילה, הוא רוצה לנסוע לבקר במעוז. אריק אומר לי, אני לא נוסע איתו, אתה תיסע איתו. דיין בא עם מטוס תובנה, מטוס נחת בחצרים, אסף אותי, רפידים, הליקופטר, מחכה לנו המח"ט במצב הקדמי, אנחנו נוסעים שני ג'יפים באמצע הלילה, לא ברור אם המצרים עוד ישנם עוד אינם, נוסעים למעוז, אין מה לדבר. אומץ לב לשר הביטחון דיין, היה לו אומץ של טירוף. נשארנו עד הבוקר במעוז, בבוקר הוא עולה עם משקפת, עולה למעלה, אמרתי לו רגע, אתה עם הרתיעה, כל אחד יודע מי אתה, תפסיק, מה אתה עושה? זה שטויות הזה. היה אמיץ, מה לך לשר הביטחון לבקר במוצב מחלקתי שפשטו עליו? מה זה עניינך בכלל? מה? אבל זה היה לסקוב, זה היה דיין. בין אריק ולסקוב ובר-לב היו יחסים משונים. בר-לב ידע בדיוק מי אריק. מה שנוגע לדיווחים, איך היה אריק אומר לי, אני הייתי צריך להעביר דיווחים לפיקוד ולמטכ"ל, לתפקידי קצין אג"ם. יהודה, זה לא בריא לרמטכ"ל לדעת את הכל. לא פעם היה לסקוב מרים אליי טלפון הביתה בלילה, יהודה, האם ייתכן שאנחנו ככה? אמרתי, המפקד, זה וזה האמת. למחרת בבוקר הייתי מדווח לאריק, צלצל אליי הלילה הרמטכ"ל, שאל אותי כך וכך, עניתי לו כך וכך. לא היה אף פעם אחד שאריק אמר לי למה. קיבל את זה. עברו שנתיים מעניינים מאוד. לפני שאתה ממשיך הלאה, מעניין אותי לשמוע אותך. 67 הצבא המצרי מובס לחלוטין. אנחנו כובשים את כל סיני. 68 מתחילה מלחמת ההתשה. איך זה שהצבא המצרי בשנה, שנה וחצי, הצליח להתאושש מול צה"ל הגדול ולפתוח במלחמת התשה? מה אתה אומר על זה? תראה, אינני יודע מי קיבל את ההחלטה בצד המצרי, אבל מי שקיבל את ההחלטה קיבל החלטה נכונה מאוד. מלחמת ההתשה היא מלחמה ארטילרית. המצרים, פרט לזה שמדי פעם היו עושים איזה פשיטה, או מניחים כמה מוקשים, לא צלחו את התעלה. הכוונה שלהם, הם למדו דבר אחד, שעל ידי ההפגזות הם גורמים לצה"ל אבדות כבדות מאוד. והם צדקו. אומנם
זה לא יכול היה להחזיר להם את סיני, אבל זה יצר מצב אסטרטגי שצה"ל מדמם, ומבחינה צבאית המצרים מראים הצלחות. הם הבינו שהם לא יצליחו לצלוח את התעלה בשלב הזה. בסך הכל מבחינה מצרית זו הייתה מדיניות חכמה ביותר. הם רצו את סיני חזרה, הם ידעו שהם לא יכולים, שאין להם יכולת. אני אולי אגיד כמה מילים על זה אחר כך, כשנגיע ליום כיפור. אולי לתקופה הזאת עם אריק רק הערה אחת. היו לנו צרות קשות. היו לנו צרות קשות מאוד ברצועת עזה עם פעולות חבלה. מפקד הרצועה היה מוטה גור. אריק נכנס וניתח את המצב בצורה מדהימה בחוכמתה. היו לנו בסך הכל כוח תעסוקה של 3 גדודים. הוא פיזר את הכוח לכיתות, הפך לבסיסי פטרולים רבים. אין פעולות פלוגתיות, אין פלוגות מחלקתיות. מסיירים ברמת הכיתתית, אבל לא יהיה חולשה, לא תהיה מערה, לא יהיה מקום מחבור, שאיזושהי כיתה לא תהיה בסביבה. הוא יצר נוכחות על ידי פיזור הכוחות. אנחנו גם אימנו את הכיתות איך לעשות את זה. איך ללכת פטרולים בצורה כמו שצריך, ולהתקל ולהרוג מחבלים. מערבים ופטרולים, מערבים ופטרולים. אנחנו, אריק, עם השיטה הזאת הצליח להגיע, שהוא צמצם את פעילות הפח"ע ברצועת עזה לאבסולוט מינימום. בשביל זה לא צריך אוגדות. בשביל זה צריך בכוחות גרילה, צריך להילחם בשיטות גרילה. 1970 אני מקבל דרגת אלוף משנה ומתמנה להיות מח"ט גולני. לשמחתי ולצערי, השנתיים שלי בגולני עברו ללא מלחמות, אבל ידיים. זה היה אחרי ספטמבר השחור, כאשר יאסר ערפאת עם הפתח גורש מירדן והתבסס בדרום לבנון, הפך אותו למה שקראנו אז הפתחלנד. תפקיד מרכזי של חטיבת גולני לבצע פשיטות נגד בסיסי המחבלים של יאסר ערפאת בדרום לבנון. במשך 2 החטיבה ביצעה קרוב ל-400 חדירות ללבנון. כל חדירה כזאת בפיקוד של מ"פ עם קבוצה של 10-15 איש, חלקם פשיטות פלוגתיות, חלקם פשיטות גדודיות.
חלקם פעולות קטנות, חלקם פעולות גדולות. זה העסיק אותנו בכל תקופת היותי מח"ט. אחד הדברים הבולטים בתקופה של המח"ט שלפניי, כבשו את הר דוב. הפתח כל הזמן ניסה לתקוף ולבוש בחזרה את הר דוב. על הר דוב היו לנו התנגשויות וקרבות בלתי פוסקים. באחד הקרבות האלה נהרג דובי גולדברג. לפני זה נקרא ג'בל רוס. ביוזמתי המוסד המתאים אישר לשנות את שם המקום להר דוב על שמו של דוב רודברג. הוא חבר קיבוץ, היה חבר קיבוץ מעיינות. נגמרו השנתיים, אני התמנה להיות מפקד בה"ד 3. לפני שאתה עובר למפקד בה"ד 3, קצת יש לך איזה סיפורים מעניינים בתקופה שלך כמח"ט, אתה מרגיש דברים שעשית מיוחדים כמח"ט גולני? תראה, איך אני הפשיטה ליתר, הפשיטה ברוסיה אל פוחר, אלה פשיטות ברמה גדודית. כל פשיטה כזאת צריך לתכנן אותה לפרטי הפרטים, לאמן את הכוח, לתדרך אותו ולפקד עליו תוך כדי. זה המקצוע. אולי אני אספר על אפיזודה אחת. הייתה צריכה לבצע, הסיירת בפיקודו של י"ק פלד, היה צריך לבצע פשיטה על רוסיה אל פוחר. לפני כמה שנים, אולי 10-15 שנה, היה כנס של יוצאי הסיירת. ניגש אליי בן אדם, חיבק אותי, אמר לי, מר גולן, אני זוכר לך חסד, אני לא אשכח אותך לחיים. מה עשיתי? אמר לי, תשמע, בפשיטה של הסיירת בראשי אל פוחר, אני הייתי הקשר של י"ק פלד. זה היה, ראשי אל פוחר, זה כפר לבנוני שהיה בסיס של יאסר ערפאת, מרחק של בערך 10-15 קילומטר מהגבול. שטח קשה מאוד להליכה, מורדות הר החרמון. זה היה חורף. הם יצאו מהר דוב, והיו לי 4 הליקופטרים בשדה תעופה ראש פינה לצורך החילוץ במקרה הצורך. מזג האוויר היה קשה. פתאום הודיעו לי בחיל אוויר שהשמיים נסגרו לחלוטין, אי אפשר יהיה להרים את ההליקופטרים. י"ק היה בחצי הדרך. שקלתי, אם יהיו לי נפגעים בפשיטה הזאת, להוציא את הנפגעים האלה בשטח הזה, בחורף הזה, זה ראשי הכפר לא תברח לי. הייתי פקודה אחורה פני. י"ק ניסה בקו דיווח חבצלת, חזרה.
אמר לי הקשר הזה, שמעתי קו הדיווח לחזור, נפל לי אבן מהלב. כל הדרך חשבתי במזג האוויר הזה, אם ידענו נפגעים, איך אנחנו יוצאים שם. אני לא אשכח לך את זה בכל החיים. אגב, כשהחלטתי מה שהחלטתי, קיבלתי אישור. אבל ביני ובין מוטה היו הבנות ללא שום בעיות. טוב, תפקיד הדרכה, מפקד בית ספר לחיל רגלים. בעד 3. בעד 3. על זה רק אולי בפברואר, מרץ 73, פנו אליי שרוצים לשלוח אותי לחודש ימים למגבית בארצות הברית, להרצאות. תפרתי חליפה ונסעתי לארצות הברית. פעם ראשונה באמריקה. בשלב זה אחותי מריקה הייתה כבר אזרחית אמריקאית, גרה בלוס אנג'לס. לא התראינו מאז 56. לא הייתה חוויה בלתי רגילה. חזרתי לארץ, לא עברו יותר מ3 או 4 חודשים, בדרישה אמרתי לשלוח אותי עוד פעם. הרמטכ"ל היה דדו, לא כך מצא חן בעיניו, דיבר איתי. אמר לי, אני לא רוצה להתעסק איתם, סע, תסדר. ראיתי פעם שנייה. מוטה גור היה אז הנספח הצבאי בוושינגטון. הייתי אז גם אורח באותו הזדמנות של פורט בנינג, בית ספר לחיל רגלים של צבא ארצות הברית, המקביל שלי. לא יודע, מוטה יצר את הקשר, היה מעניין. פרצה מלחמת יום כיפור. אתה כבר חזרה בארץ. אני בחזרה בארץ, אין לי מינוי חירום. מה אני אעשה? לקחתי ג'יפ, שמתי עליו מכשיר קשר, נהג וקשר. אלוף פיקוד הצפון היה חכה. חכה היה המפקד שלי בפלמ"ח. אמרתי, אני אתייצב ואני אבוא, אולי ימצא לי איזה מה לעשות. הגעתי לצפת, לחפ"ק של הפיקוד. יצאה לי ההזדמנות המפוקפקת להיות נוכח בפגישה עם דיין, עם אלוף פיקוד ועם הרמטכ"ל, על האמירה המפורסמת של דיין. שבור להם את העצמות. קיבלתי, הרמטכ"ל קיבל את אחת ההחלטות האמיצות והחשובות ביותר במלחמת יום כיפור, להזיז את האוגדה המשוריינת של פיקוד מרכז ולהטיל אותו להתקפת נגד בדרום רמת הגולן. איזו אוגדה זו? אוגדה של מוסא פלד. חכה הטיל עליי, מוסא פלד לא הכיר את הרמה. אמר לי, תיסע לצמח, תפגוש את מוסא פלד, אני ממנה אותך להיות קישור שלי במפקדת האוגדה.
עליתי עם מפקדת האוגדה לרמת הגולן, לא עובר 24 שעות, אני מקבל בקשר הוראה להתייצב בפיקוד מרכז. מה פתאום פיקוד מרכז? עברתי את אחד המשברים הכי קשים בחיי הצבאיים. אני כבר ברמת הגולן, מתחילה התקפת נגד, ואני במקום ללכת להיות במקום שצריך להיות, הולך למקום שלא קורה בו כלום. פקודה מהרמטכ"ל. בסוף החלטתי שאני לא יכול לסרב פקודה, אני לא יכול, לא. אלוף פיקוד יונה אפרת, מפקדי לשעבר כמה פעמים. אומר לי, תשמע, אני מתייצב, קיבלתי חטיבת גבעתי, בלי מח"ט. חטיבת גבעתי הייתה חטיבת מילואים. לפי התוכנית הצה"לית היו אמורים את חטיבת גבעתי להסב לשריון. כבר לא היה מח"ט. מינו איזה סגן אלוף מהשריון, אני לא מכיר אותו, לאדמיניסטרטיבית לנהל את העניינים שם. הגיעה חטיבה, יונה הטיל על החטיבה להיערך להגנה על אפשרות של מאמץ משני של הירדנים יהיה בצפון הבקעה. להיערך להגנה. ושם ישבה החטיבה על הגבעות בחוסר מעש. אנדרלמוסיה. אומר לי, יונה, תלך תקבל פיקוד על החטיבה, תעשה שם סדר, תערוך אותה להגנה. טוב. באתי לשם, עשיתי כמיטב יכולתי, למזלי היו לי מג"דים טובים, בסך הכל אנשים טובים, רק היה מישהו צריך לתת את הכיוון ולפקח על מה שעושים. עברו כמה ימים, התברר שהירדנים לא זזים, לא יזוזו. במטה הכללי קיבלו החלטה להזיז את גבעתי לסיני תחת פיקוד אוגדה 252, בשלב זה כבר קלמן מגן. זה כבר היה אחרי הצליחה. הטיסו אותי במטוס עם הליקופטר והחטיבה הבאה באוטובוסים. המשימה של קלמן או של אוגדה 252 היה לצלוח אחרי אריק, לפנות דרומה, לנקות את התעלה מהמוצבים המצריים עד סואץ, לכבוש את העיר סואץ ולהיות מוכן להתקדם סואץ כעיר על הכביש. החטיבה הגיעה, אני הגעתי לאוגדה בפרברי סואץ. הקרבות הרחוב התנהלו בעיר. סואץ נכבשה שליש, לא לכולם. המטה הכללי קיבלו פקודה לאוגדה לעזוב את העניין עם סואץ, לפנות מערבה ולהתקדם על הכביש לכיוון קהיר. קלמן מטיל עליי את התפקיד להעריך להגנה בעיר סואץ באורך החלק הדרומי של התעלה בצד המערבי. הבעיה הייתה שדיוויזיה 4 המצרית המשוריינת
עוצבת הכתר של הצבא המצרי, צלחו את התעלה בסואץ לצד שלנו, נשארו תקועים בצד המזרחי, והחשש היה שהם ינסו לחזור ולתקוף את קלמן מהבק. התפקיד שלי היה להיערך להגנה בחלק הדרומי של התעלה, למנוע מדיוויזיה 4 את האפשרות לחזור חזרה. קיבלתי נוסף לשלושת הגדודים שלי, בגדוד מרגמות כבדות, קיבלתי גדוד צנחנים תחת פיקוד, וגדוד טנקים טירנים תחת פיקוד, ונערכנו להגנה. היו לנו קרבות אש כל הזמן עם יחידות של דיוויזיה 4. אז הם לא עשו ניסיון לצלוח, אבל לפחות קרבות, כל הזמן היו קרבות אש בינינו. בעיר עצמה המרחקים בינינו ובין העמדות שלהם היו 10 מטרים, רחובות. בשלב מסוים גנרל סילסבו היה אחראי על האו"ם בשביתת הנשק, החליט להטיס גדוד פיני מפינלנד ולשים את הגדוד ביני ובין דיוויזיה 4. מפקד הגדוד היה קצין סגן אלוף בשם סילסבו. בהתחלה היו לי איתו התנגשויות, אני לא הייתי מוכן לזוז סנטימטר אחורה, הוא היה צריך לשים את הגדוד שלו ביני ובין המצרים, אבל בסופו של דבר התפתחו בינינו יחסי ידידות קרובים. עד כדי כך שהוא היה מזמין לארוחת ערב אצלו בשטח ההפקר בין הקווים. הוא הזמין גם את מפקד דיוויזיה 4, גנרל פואד קראו לו. הכרתי אותו, ישבתי איתו ליד שולחן. ניהלנו שיחה באנגלית, בסך הכל, למרות תקריות האש לפעמים בין הכוחות, זה עבר בסדר גמור. היו מגיעים להקות צבאיות אלינו, היינו מזמינים את הפינים להשתתף, להצטרף. בסך הכל, אני כבר בשלב הזה הייתי דובר אנגלית רהוטה, לא היו שום בעיות תקשורת. נשארנו במצרים ממש עד הימים האחרונים. חטיבת גבעתי עזבה בין האחרונה את מצרים, אחרי שיחות שביתת הנשק בקילומטר 101, ניהל אותו ארלי יריב, היה ראש אמ"ן, וגם הוא היה חמח"ט גולני שהייתי סמג"ד, איש יקר. בסך הכל זה מה שהיה לי במלחמת יום כיפור. התמניתי להיות ראש מטה פיקוד מרכז, קיבלתי דרגת תת-אלוף. אחרי תקופה די קצרה נקראתי ללשכת הרמטכ"ל. הרמטכ"ל ביקש אותי להיות מפקד מצעד הניצחון. הייתי צריך לארגן מצעד בירושלים. מאמץ ארגוני, זה לא מלחמות.
המצעד הייתה הצלחה גדולה, היה מסודר, היה מבצע ענק בגודלו. תיאומים עם גורמי ממשל, עם משטרה, עם כל יחידות צה"ל שהשתתפו שם. אחרי המצעד קיבלתי ספר עם חתימת תודה עם הרמטכ"ל. אולי אפיזודה אחת מעניינת מחיי כשהייתי ראש מטה. יום אחד קיבלתי הזמנה משר הביטחון שמעון פרס לאכול ביום שישי איתו צהריים. לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. באתי ללשכת שר הביטחון, יום שישי אכלנו צהריים ביחד. פתאום הוא שואל אותי, תגיד לי, ג'קי אבן, איזה קצין הוא? מה הוא שואל אותי? ג'קי אבן היה מקביל שלי, היה אז מפקד אוגדת שריון. הוא היה סגן של קלמן מגן במלחמת סיני. לא הגבתי. הוא שואל אותי, יונה, האלוף שלך, הוא בסדר? פה עצרתי, אמרתי, אדוני השר, תשאל אותי על הפיקודים שלי, אני אענה לך. תפסיק לשאול אותי על המקבילים שלי ועל המפקד שלי. כן, לא ענה לך. יותר לא קיבלתי הזמנות לארוחת צהריים. ליל סבסטיה, לילה אחד אני מקבל פקודה, מקבל הודעה ממפקד. קיבלנו ידיעה שמתארגנת קבוצה להתיישב בשטחים. הוראה מהמטה הכללי להקים על כל הכבישים מחסומים. מצאנו את הפקודה. כמה ימים אני מקבל פקודה אחרי 12 בלילה, ואני מקבל הודעה, אני לא זוכר איפה יונה היה, למה אליי, מפקד התורן, המחסום על כביש נתניה טול כרם שכם, עצר שיירה של מתנחלים. מפקד המחסום שואל מה לעשות. אמרתי, יש לו פקודה לא לתת להם לעבור, ואני בדרך. אתה כבר באיזה תפקיד? ראש מטה. נכנס למכונית, נוסע למקום. אני מגיע. הרמטכ"ל, אריק, חבר כנסת, בגין, לא זוכר איך קראו לו, יושב ראש המפד"ל, חבר בממשלה, במקום. זבולון המר אולי אתה מתכוון? איך? זבולון המר? המר. זבולון המר. כן, כן. דיונים. שמעון פרס, כמובן, שר הביטחון. מה עושים? כן נותנים להם להיכנס, לא נותנים להם להיכנס. צעקות בין הרמטכ"ל, בשום אופן לא רוצה לתת להם להיכנס. אריק, שמעון פרס, אני שמעתי אותו אומר ליצחק רבין, אתה לא תיתן להם להיכנס, מחר אין לך ממשלה. מה, אני הקטן פה, אבל היה לי רעיון. על יד שלא רחוק משכם, היה מחנה צבאי ישן של הלגיון, עזוב. אמרתי, לא ייתנו להם להיכנס לשבת, אולי ייתנו להם להיכנס תוך המחנה, דבר זמני,
עד שיחליטו. קראתי הצידה לרמטכ"ל, אמרתי לו מה אני רוצה, הוא דיבר עם ראש הממשלה, נתנו להם להיכנס למחנה. פה נשבר הקרח, ליל סבסטיה. אחרי שנתיים החליטו להקים אוגדה חדשה בפיקוד מרכז, יונה הטיל עליי את התפקיד, עברתי הסבה לשריון, התחלתי להקים אוגדה חדשה. הגעתי לתרגיל הקמה אוגדתי. לילה, באמצע תרגיל, הרמטכ"ל מוטה גור מביא אליי את ראש הממשלה, שר הביטחון, בגין. יושב איתי בזחלם כל הלילה, מדבר איתי, שואל אותי שאלות. בין היתר הוא שואל אותי, הוא עמד לנסוע לקמפ דיוויד. מה דעתך? האם בשביל שלום ממצרים צריך להחזיר להם את סיני או לא? אני לא אשכח את מה שאמרתי לו. אני מאמין בזה גם עד היום. אמרתי לו, אדוני ראש הממשלה, אם אני מכיר, אני יודע מה הפעילותיך הפוליטיות. אם אתה בכל זאת תצליח לחתום על הסכם שלום עם מצרים, אתה תיכנס לספר ההיסטוריה כאחד מראשי הממשלה הגדולים שהיו אי פעם למדינה הזאת. אם אתה לא תצליח להתגבר על ההתנגדויות האידיאולוגיות שלך, לא יסלחו לך שהחמצת שלום מצרים. מה זה השפיע? תגיד, אני לא משלה את עצמי, אבל אני זוכר את האלה, אני בטוח שגם הוא זכר את זה די הרבה זמן. אני אנחנו ב-1976, 77, אני בן 46, 31 שנה בצבא, עדיין נשאר לי הרבה כסף בסוף החודש, הרבה חודש בסוף הכסף. באתי לרמטכ"ל, למוטה גור, אני מבקש להשתחרר. אני רוצה ללכת לאוניברסיטה, ללמוד כלכלה, ואני רוצה לעבוד בזירה הפרטית ולא ממשלתית. אני רוצה לעשות כסף. כל האנשים האלה בעולם שעושים כסף, הם לא יותר חכמים ממני, מה שהם עושים אני אוכל לעשות גם. ניסו לשכנע אותי, בגין הציע בשלב מסוים שאני אבוא להיות המזכיר הצבאי שלו, הציעו להיות עוזר ראש אג"ם, עוד דרגת תת-אלוף. מספיק, עשיתי שלי, השתחררתי, למדתי שנתיים, לא קיבלתי, אף אוניברסיטה לא הסכימה לקבל אותי, כי למדתי עד כיתה ז', זה הכל, לא הייתה לי השכלה. בר אילן הסכימו לקבל אותי בתנאי שאני אעשה בגרות אקסטרנית במתמטיקה ובאנגלית. אנגלית, עברתי את הבחינה בצחוק, מתמטיקה, מוטה סידר לי, איש מילואים, מורה למתמטיקה באוניברסיטת תל אביב, ישבתי איתו 3 חודשים למדתי מתמטיקה, עברתי את הבחינות,
באתי לבר אילן, למדתי שנתיים. שנה למדתי, כשעוד עבדתי, הייתי מח"ט במילואים, אז היה לי הרבה זמן. שנה שנייה הגיעה לי שנת חופש לימודים, השחרור. גמרתי את התואר בשנתיים, למדתי כל הקיץ גם, בשני הקיץ. פגשתי חבר, אשר לוי מהצבא. הוא עבד אז בשביל אברהם שפירא, חבר הכנסת. אמר לי, תשמע, אתה מחפש עבודה אצל תעשיין, אני אחבר אותך לאברהם שפירא. סידר לי רעיון אחרי שנה ראשונה באוניברסיטה. אמר לי, שפירא, עזוב אוניברסיטה, תפסיק זה, תבוא, תתחיל לעבוד. תודה רבה. אני אגמור, ברגע שאני אגמור להתקשר, תרצה אותי, אני מוכן לבוא לעבוד אותי. גמרתי את התואר, התקשרתי, הזמין אותי אליו הביתה. אמר לי, בסדר, אני אעשה אותך מנכ"ל של אחד החברות שלי. אמרתי לו, תשמע, אין לי שום ניסיון בתעשייה. תן לי 3 חודשים, אחד החברות שלך, להיות משקיף, לראות. סיכמנו, ארצות הברית, קלנויד, היו לשפירא בשלב הזה, פרט לחברות שהיו לו בארץ, גלנויד אנגליה וגלנויד ארצות הברית. נסעתי לארצות הברית ל3 חודשים. למדתי את המקצוע, קיבלתי על עצמי את התפקיד. כעבור 3 חודשים הוא קרא לי, הוא היה לא מרוצה מהרמטכ"ל שלו באנגליה, שלח אותי להחליף אותו. ופה התחילה הקריירה שלי בתעשייה. הייתי עד מ-79 עד 90, 11 שנה, מנכ"ל של גלנויד אנגליה. ב-90 שפירא העביר אותי לארצות הברית, הייתה חברה פי 10 יותר גדולה שלו. קיבלתי את ארצות הברית, 90, התחלתי, כשבאתי המחזור היה בסביבות $40 מיליון מכירות בשנה, גמרתי ב-95, היה מחזור 120 מיליון בשנה. גמרתי, שפירא הסתבך בארץ. הוא איבד את כל נכסיו בארץ. בשלב זה אנגליה כבר הייתה סגורה. הוא החליט למכור את ארצות הברית. הוא מכר את החברה, האמריקאים שקנו, כמובן שלא רצו אותי, באו אליי למשרד ושאלו אותי אם חצי שעה יספיק לי להרוס חפצים שלי. אמרתי לו, חצי שעה זה יותר מדי, גם פחות אני יכול. מאחר והם פחדו שאני עלול לתבוע אותם על מה שנקרא unfair dismissal, אז הם אמרו לי שהם ישלמו לי שנה משכורת. אז נשארתי עוד שנה בארצות הברית, קניתי קרוון, בשנה עשיתי טיול בפארקים הלאומיים של ארצות הברית. בשלב מסוים
נפרדתי, מרים הייתה חולה בסכיזופרניה, אושפזה, נפרדנו דרכנו. הילדים כבר התחתנו, התחילו לבוא הנכדים. אז תוך כדי השנה הזאת התקשר איתי בעל חברה מקסיקו. עיקר העסקים של השרפירה זה עם פרוות מלאכותיות. זו הייתה גם ההתמחות שלי. גם האיש הזה היה לו חברה כושלת לפרווה מלאכותית. ביקש אותי לבוא לעשות סקר איך אפשר להבריא את החברה שלו. נסעתי למקסיקו לשבועיים, עשיתי סקר, כתבתי תוכנית עסקית, איך להבריא את החברה, שליש ספר. אחרי איזה חודש קרא לי, אמר לי, מה דעתך לבוא לעשות מה שכתבת? אנחנו ב-1997, קיץ. אמרת לו, הגענו להסכם, שכר רציני מאוד, $100,000 בשנה. באתי לחופשה לארץ, חודש אוגוסט 1967, הנכד שלי חובש קרבי בגולני, אני אצל הבת שלי בלילה, בערב בבית בירושלים, הנכד רועי, דפיקה בדלת. רועי נהרג בלבנון. עכשיו הייתי במשבר מאוד קשה. להישאר בארץ, או לנסוע לסינגפור, לנסוע למקסיקו, לתפקיד שהתחייבתי לו. אברהם ביאליסטוצקי, בעל החברה היהודי במקסיקו, בינתיים נכנס להשקעות גדולות של מכונות, לפי התוכנית שלי, לקנו מכונות חדשות. אני חתמתי על חוזה. בסופו של דבר, ב10 בספטמבר 1997, קיבלתי החלטה לעמוד במילתי ולנסוע למקסיקו. עבדתי 2.5 שנים, העמדתי את החברה על הרגליים, יצרנו מוצרים בשביל השוק האמריקאי. אחרי 2.5 מקסיקו היו לי חיים נפלאים. אבל אני וביאליסטוצקי זה האיש היחידי בחיים שלי שאני לא הסתדרתי איתו. לא רוצה להיכנס לפרטים, לא. זאת היה מיזוג לא מתאים, הוא ואני. אחרי 2.5 אמרתי לו במרץ שנת 2000,
אברהם היה נעים מאוד, בוא שחרר אותי, נשארו לי עוד 6 חודשים, מספיק, החברה רווחית, החברה עובדת, הכל תקין, יש רווחים יפים כל שנה, לפי החוזה, ברגע שאני עוזב, שעוד שנה היה מגיע לי אחוזים מהרווחים. אמרתי לו, אני מוותר על זה. תשחרר אותי מהחוזה. שנת 2000 הגעתי חזרה לארץ. אתה כבר בן 70. אני בן 69. התחילה תקופת הפנסיונרים. בינתיים גם משפחה גדלה, פרט לרועי, עוד 3 נכדים, נהדרים, כולם נשואים, כולם הקימו משפחות, כולם מבוססים. נולדו עוד 10 נינים ונינות. כשהנינה הבכירה, חיילת היום, שנה כבר בצבא. זה לא פשוט, כי 2 מהנכדים שלי דתיים, התחתנו עם בעל דתי. הנכד התחתן עם אישה דתייה, והנכדה, הילדים של נירה גדלו. הבעל של נירה היה אדם דתי, בשלב התגרשו. נירה התחייבה שהילדים יגדלו דתיים, והיא עמדה בהבטחתה, למרות שהיא לא דתייה. אז יש לי היום 10 נכדים, 8 מהם דתיים. הנכדה הבכירה שהתגייסה לצבא, יש לי חלק קטן בזה. מגיל הבת מצווה שלה, לא אשכח את מה שאמרתי בברכות שלי, שאני מקווה שיום אחד היא תלבש מדים. והיא היום שנה בצבא, רב סמל של פלוגה. אני מקווה שכל האחרים ימשיכו בדרכם. בשנת 77 החלטתי, בחיים שלי באנגליה, אני קייתי בית באנגליה. היה לי בית בכפר ציורי יפהפה, קוטג' בן 400 שנה, סופר מודרני, הפכתי אותו לסופר מודרני. רציתי שיהיה לי נכס בארץ. והיה ברור לי שבסוף הדבר אני חוזר לארץ. היה שר השיכון פואד, חבר שלי. התקשרתי עם פואד, שלח אותי לדנקנר, היה קבלן שהתחיל לבנות את מודיעין. קניתי פנטהאוס במודיעין. שנת 2000 חזרתי לארץ, ראיתי את הדירה. התחלתי חיי רווקות. חבר שלי זאב סלעי מתל מוטילה. חידשנו את הקשר. יום בהיר אחד הוא אומר לי, אני רוצה להכיר לך מישהי. מרים עוד הייתה בחיים, אני לא התגרשתי, אבל היא הייתה חולה מאוד. הכירה לי את משהו, הייתה שכנה שלו, היא הייתה גרושה. הכרנו, נוצר בינינו יחסים טובים. בשלב מסוים החלטנו לגור ביחד. היא לא רצתה לשמוע ממודיעין, היא אוהבת תל אביב, אני שונא את תל אביב. אז הפשרה
קניתי את הדירה הזאת, נכנסנו פה לגור ביחד. כעבור בשנת 2009 מרים הלכה לעולמה. כעבור חודשיים התחתנו. ומאז חיי נשואים מאושרים. זהו. יהודה, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. סיפור חיים מעניין. איך אומרים, אתה כבר לא ילד, ראית הרבה. וכמו שאמרתי בהתחלה, אני רוצה לאחל לך עוד הרבה שנים טובות, ובעיקר בבריאות טובה.